שלום לכם, צופים ומאזינים יקרים. איך אתם מרגישים? איך אתה מרגיש היום? איך הרגשתם אתמול? מחר? איך אנחנו מרגישים? והתוכנית הזו שאני הולך לדבר עכשיו, זה איך להרגיש טוב, שמחה, רוגע בחיים, ריבונו של עולם. כמה אתם רגועים? כמה אנחנו רגועים? את השאלות האלה פשוט הפניתי לעצמי לפני כמה ימים. חשבתי על הנושא הזה. קיבלתי על עצמי קבלות מסוימות בהקשר הזה, והנה יש לנו עכשיו גם תוכנית. בעקבות הדבר הזה שבעיניי כל כך קריטי, הרגשתי אותו כל כך חשוב, אמרתי אני מעביר את זה הלאה. תשימו לב מה קורה איתנו במהלך היום. במהלך היום, אני אשאל שאלה כזו. תעצרו שנייה, תתבוננו על התחושות שלכם, הפיזיות. כמה שרירים שלכם מחובצים או לא מחובצים? שרירי הבטן, למשל, אוקיי? מחובץ, לא מחובץ. זה אומר משהו. זה לא סתם קורה. כמה שרירי הרגליים, כמה שרירי הידיים, שרירי החזה, המצח, המחשבות. כמה הן רצות, וואו. שימו לב כמה אנרגיות הולכות גם פיזיות, שרירים מחובצים, גם מחשבתיות, גם נפשיות, זה הולך ביחד. כמה אנרגיות הולכות שם, אם אתם שואלים אותי, סתם, על כלום. אנחנו יכולים להרגיש בדיוק הפוך. תוך כדי שאני אפילו מדבר איתכם, כבר הרפאתי את שרירי הרגליים, זה מזכיר לי, הרפאתי שרירי בטן. זה מזכיר, עצם זה שאני מדבר על זה, כמה זה חשוב. כשתעשו את הדבר האחר, תרגישו כמה אחרת זה, ואני הולך להראות עכשיו כמה שזה הולך גם לשנות את החיים. לא רק זה, זו נקודה אחת. אבל היום קמתם בבוקר, אני מניח, אם כרגע אנחנו יושבים פה ומדברים, כנראה שקמתם היום בבוקר. איך הרגשתם? אני חושב, רוב בני האדם, רוב מוחלט של בני האדם, קמים, והיום, בוא נקרא לזה, תחילת היום, רוב בני האדם מרגישים אותו לחוץ. ומה קורה הלאה? אני חושב, הרבה בני אדם, לא יודע אם רוב, אבל הרבה בני אדם, עד שהם חוזרים הביתה, מתח לחץ, כן? חוזרים מסדר היום שלהם, זה עבודה, לימודים, לא משנה. חוזרים מסדר היום, מתח לחץ. ואז מגיעים הביתה. אפשר להירגע. נרגעתם? לא, מה פתאום. אז יש אישה, ילדים, יש לסדר את הדבר הזה, יש, סליחה שאני אומר, להתעדכן במה קורה ברמה החדשותית, מה אמר ביבי, מה אמר טראמפ, לא יודע, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, ואני לא יודע, זה פשוט מילים שאני שומע פה ושם, אני ברוך השם לא מעודכן בדברים האלה יותר מדי, והדברים האלה חופרים לנו, וזה עושה משהו. עד כמה אתם רגועים? ריבונו של עולם. על מה? לא מזמן שמעתי דבר מעניין. יש ספר שנכתב, מישהי, היא הייתה, אני חושב, רופאה של חולים סופניים, אינני זוכר בדיוק, היא כתבה ספר שהיא תיעדה את המבט של החולים הסופניים על העולם. והדברים שהיא שאלה אותם, על מה הם הצטערו בעולם, אחד מהדברים שהם אמרו, תשימו לב, על זה שלא הייתי מספיק שמח. בן אדם נמצא לפני הסוף שלו, והוא מצטער על זה שהוא לא היה מספיק שמח. יש פה משהו באמירה הזאת. אם בן אדם מצטער על זה שהוא לא היה מספיק שמח, זאת אומרת שהוא מבין שהוא יכל להיות יותר שמח. עכשיו תשימו לב, אנחנו באוטומט שלנו לא שמים לב שאנחנו יכולים להיות יותר שמחים. אם חס וחלילה בן אדם נמצא על ערש דווי, אז הוא פתאום יכול לקלוט שהוא כן היה יכול להיות יותר שמח. אז בואו כבר ניקח את זה עכשיו. למה שנחכה ל-120 ונגיד לעצמנו, אוי, חבל שלא הייתי שמח בחיים האלה. או שלא הייתי מספיק שמח בחיים האלה. וכן, כל אחד מאיתנו, כל אחד, לא יעזור לכם כלום. אל תגידו לי, לא, החיים שלי ככה, אני לא יודע. חברים, אני פגשתי מקרים, יודעים מה? כנראה יותר קשים מ-99% מכם, אם לא מ-100% מכם. פגשתי מקרים קשים ביותר, ואנשים שינו את החיים שלהם. אין דבר כזה, אני לא יכול להיות יותר שמח, ואין דבר כזה,
זה לא שווה לי, זה מאמץ יתר, זה קל, קצת עבודה, אבל הגישה, בוא ניקח את זה בהדרגה, בוא נשפר את זה לאט לאט, זה כן קל. והחיים שלכם יכולים להשתנות לחלוטין. אז בואו נראה מהם הדברים שהורסים לנו, ומהם הדברים שאנחנו יכולים לשנות לחלוטין את החיים שלנו. אגב, גם מבחינה רפואית, אנשים יכולים לשפר את איכות החיים שלהם, גם חד משמעית מבחינה רפואית, אם הם חיים יותר טוב. זה מחקרים, הבן אדם שמרגיש יותר טוב, גם אורך החיים שלו הוא יותר ארוך. אתם יודעים מה? בואו נעשה כזה חישוב. נניח שכדי לשפר את איכות החיים שלנו ברמה הנפשית, דרוש לנו לצורך העניין, וזה לא באמת, אפילו לצורך זה, דרוש לנו לקחת שבוע מהחיים שלנו, שבוע במרוכז, כן, 24 שעות כפול 7, דרוש לנו כדי לשנות את הדבר הזה. יצא לכם פעם להשקיע כסף? שאלו אנשים שמשקיעים כסף. הם לוקחים 10,000 שקל לצורך העניין, כדי להרוויח אחרי שנה יהיה להם 11,000 שקל. אוקיי? לצורך העניין. פה אנחנו מדברים על תשקיע שבוע מהחיים שלך, בשביל להרוויח כמה שנים. ולא רק כדי להרוויח כמה שנים, כן? אנחנו לא מדברים על 10% רווח. אנחנו מדברים על אלפי אחוזים רווח. אלפי אחוזים רווח. וזה לא השקעה של שבוע מרוכז. אני עוד מעט אגיד לכם איזה דברים איך עושים אותם. זה פשוט, זה כלום, זה כיף. זה כיף, רק לזכור את זה. לזכור לא לשכוח. רק לזכור את הדברים הללו. משנה את החיים. מעריך את החיים. ועזבו את ההשקעה שבן אדם מרוויח עוד כמה שנים לחיות. בואו נניח שבעזרת השם זה השקעה לטווח של 80 שנה או לטווח של שנים רבות. אבל יש רווח שהוא מיידי. חברים, תרגישו יותר טוב. יותר רוגע. יותר שמחה. מה זה לא שווה? יותר סיפוק. עכשיו! לא רחוק. זאת אומרת, זו השקעה שמניבה רווחים כאן ועכשיו. מה זה לא שווה? פריירים. פשוט פרייר מי שלא עושה את זה. כן, אני מדבר קצת על עצמי. אני עושה את זה כבר. אבל אתם יודעים, צריך לחזק את זה כל הזמן. לא לשכוח את זה. לא לשכוח את זה לכל החיים. את כל מה שאני הולך לדבר עכשיו. אני הולך להביא גם כן כלים. בעזרת השם, איך אנחנו יכולים להתקדם עם הדבר הזה. אז מה קורה באמת במהלך החיים שלנו? תשימו לב. אנחנו קמים בבוקר ומתחילים את הסדר יום. עכשיו, לכל אחד מאיתנו יש ערכים. לכל אחד מאיתנו יש דברים שחשובים בחיים. אתם יודעים, לפעמים אני יושב עם אנשים ואני שואל אותם, מדבר איתם על הערכים שלהם, והם לא שמים לב שהם עושים דברים במהלך היום שתואמים את הערכים שלהם. הם לא שמים לב, לכן הם לא מרגישים איזה סיפוק. שתחשבו שבן אדם הולך לעבודה. למה אתה הולך לעבודה? אז יש אנשים שיש להם שליחות בעבודה שלהם. אבל יש אנשים שגם זה לא שליחות בעבודה שלהם, אבל הוא הולך להביא פרנסה הביתה. טוב, ולהביא פרנסה הביתה זה לא ערך. להעניק, להחזיק את בני הבית, זה לא ערך. זה נתינה. ואנחנו לא שמים לב לזה. אז אם שבן אדם הולך לעבודה והוא זוכר, אני עושה עכשיו דבר חשוב מאוד. אני מפרנס. לא כל אחד אפילו זוכה לזה. וזה חשוב לי. זו הרגשה אחרת מללכת לעבודה. אתם יודעים, נגיד איזה איש שירות בטלפון. הלו, מה? לא תקנו לך את המזגן? אין בעיה, לשלח שליח. מתי? מה? איפה? למה? אתה יכול לעשות את הדבר בחיוך. אתה עושה טוב לבן אדם. הלו? כן. אוקיי. למה לא להרגיש עם זה יותר מקום של יופי, אני עוזר לאנשים? זה באמת כך. אז נכון שלזכור את זה כל הזמן, זה קצת קשה, כי אולי לא רגילים, אבל בואו נתחיל להתרגל, לזכור את זה כמה שיותר, ולהתחיל אפילו בקטנה. אז זו נקודה אחת, שאנחנו לא שמים לב שאנחנו עושים דברים חשובים במהלך היום. ואז אנחנו עושים את הדברים החשובים, ואנחנו מתעייפים מהם, בו בזמן שיכולנו לעשות את הדברים החשובים, ולהתמלות מהם. אני עכשיו עושה דבר מאוד מאוד חשוב בעיניי. זה ממלא אותי.
אני מדבר על זה ואני זוכר את זה, אז זה ממלא אותי, זה לי טוב. הנה, תראו איך אני מחייך. אז זו נקודה אחת שחשוב שאנחנו נזכור. אתם יודעים מה, זה מגיע לרמה כזאת, אני מניח שאתם שומעים דברי תורה, לומדים תורה, מניח שאתם עושים את זה. כמה שמתם לב, כמה חשוב זה מה שאתם עושים? הרי זה דבר אדיר. אתם זכיתם ללמוד תורת השם. וואו. למה אנחנו, מצוות אנשים מלומדה, להתעורר על זה? זכיתי להיות יהודי. זה דבר אדיר. כמה אחוז מהעולם יהודים? 0.מעט. ואנחנו זכינו להיות מהמעט הזה, כי אתם המעט מכל העמים, כך אומרת התורה. ואנחנו זכינו. אנחנו שמים לב לדברים האלה. קצת יותר שימת לב. זה, תשימו לב, הגורם לכל זה שאנחנו לא שמים לב לזה, זה העומס. העומס של החיים, העומס. תשימו לב. הראש שלנו כל הזמן טוחן. ריבונו של עולם. הראש עובד כל הזמן. ויש אנשים שעובד יותר, יש אנשים שעובד פחות. יש אנשים שכשהם לא עושים איזה משהו חשוב, אז הוא עובד למחשבות שליליות, לדאגות, לכל הדברים האלה. זה לא רק שזה מייצר לחץ והרגשה לא נעימה, זה פשוט גורם לנו לא לזכור את הדברים החשובים שאנחנו מדברים עליהם לפני כן, מה שדיברנו קודם. זה הגורם. למה אנחנו לא שמים לב שאנחנו עושים דברים חשובים? אנשים, האישה שלהם יכולה לדבר איתם, והם לא שומעים. אני ראיתי לא מזמן זוג שיושב באיזשהו מקום, אוקיי? והם יצאו ביחד, יצאו כדי להיות ביחד, והם יושבים, ומה הם עושים? כל אחד עם האצבע, אתם יודעים, זה כבר עובד מכנית האצבע, כל אחד גולל. זה פספוס אדיר, ריבונו של עולם. אתם לא מרגישים את הזוגיות שלכם. איזה פספוס. וזה למה? לא כי הוא לא מבין שהזוגיות יותר חשובה ממה שהוא עכשיו קורא בסמארטפון, אני לא יודע מה. לא בגלל זה, הוא יודע שהזוגיות שלו יותר חשובה. הוא שוכח את זה. הוא כל כך עסוק במרדפים האלה. הוא לא שם לב, אנחנו לא שמים לב. אנחנו טועים בחשיבות, במשקל שאנחנו נותנים לדברים החשובים בחיים שלנו. זה עצוב. חבל. והדבר הנוסף, תחשבו מה עובר לנו בראש במהלך היום. אתם יוצאים מהבית, נכנס לאוטו. הרבה אנשים, אני לא יודע, כל אחד ייקח את זה למקום שלו. לכולנו יש את המקומות הלא נכונים. בחשיבה שלנו, בפרשנות שלנו למה שאנחנו רואים. אם תשימו לב, הרי ההרגשה שלנו תלויה באיך אנחנו חושבים. אם אני אחשוב, שתהיה בריאה אשתי, עוד פעם לא סגרה את המשחת שיניים, זה שאתם יודעים, ללחוץ את הפקק בדיוק עד הסוף. כן? שימו לב, זו מחשבה שלילית. היא עושה טוב גם לך וגם לאישה. היא עושה לא טוב, סליחה. גם לך וגם לאישה. למה? לך זה לא עושה טוב, אנחנו מבינים. אבל גם לאישה זה לא עושה טוב, אפילו שהיא לא פה. כי נכנס פה עוד איזה רעל כלפיה. כן, גם הפוך, אם זה האישה כלפי הבעל, לא משנה. נכנס עוד רעל. האם זה אמיתי? ריבונו של עולם. יאללה, זה יהיה פתוח המשחת שלנו. באמת, תחשבו, דברים קטנים, אז יהיה פתוח. מה, התייבש קצת המשחה למעלה? בסדר, זרוק את זה לפח. מה, הלך 10 אגורות? עזוב, אתה לא תימני. אני תימני, מותר לי לצחוק על תימנים. אז זה לא באמת, נו, הדברים האלה, אנחנו חושבים על... נכנסת לאוטו. אתם יודעים מה, עזבו. אני גר במקום כזה, שקשה למצוא חנייה. ותארו לכם, אני מגיע סוף יום, אני מגיע עייף, רק רוצה לחנות את האוטו, לעלות הביתה, אני רעב מת. ואז אני מגיע, יש לידינו מפרץ מקום ל5 חניות,
לפעמים יש את אלה שחונים ככה על חצי, ואז 4 רכבים חונים, ראיתי אפילו לפעמים 3, לא יודע, זה אומנות שרק 3 רכבים חונים במקום של 5. ואז עוברת לי מחשבה בראש, תשימו לב, עוברת מחשבה בראש, יאו שבריא, מה, הוא לא יכול לחנות כמו בן אדם? את המחשבה הזאת אני מיד מסלק. המחשבה הזאת לאחרונה פחות עולה לי, כי אני כבר התרגלתי לסלק את המחשבה הזאת. כי, מה השטויות האלה? באמת. מה? נכון, זה מעצבן, נכון, עכשיו אתה צריך למצוא חניה אחרת, נכון. אבל באמת, הבן אדם באמת רק רצה לגזול לך את החניה. גזל חניה, אומרים לי פה. גזל שינה, גזל חניה. זה מה שהוא חשב. בשביל זה הוא חנה פה על האמצע. לא, או שהוא לא שם לב, או יודעים מה? בוא נלך למקום הכי גרוע. לא אכפת לו ממך. אז לא אכפת לו. בשביל זה אני עכשיו אתחיל להרגיש כעס. זה עושה לי טוב. זה שווה בכלל. תשימו לב לכל המקומות הקטנים האלה. אתם יודעים מה? הלכו למקום של... בוא נראה איך הבן אדם הזה נראה. אוקיי? זה יכול להיות מחשבה כזאת. מחשבה פשוטה, סתם אוטומטית. אתם יודעים, אתם הולכים ברחוב. כן, אתם רואים איזה בן אדם ככה, מוזנח ככה. לא יודע, מדיף ריח, בסדר? מדיף הכי ריח בעולם. כן? למה המחשבה הזאת? למה הוא ככה מוזנח? למה? זה עושה טוב. למה לשפוט? זה לא עושה טוב, השפיטה. שימו לב, כל המקומות האלה, הם עושים רע על כלום. אתה הרי לא הולך לחיות עם אתה הולך להתחתן עם הבן אדם המסריח הזה? עבר לידך. אז למה? תשימו לב, אנחנו חושבים אוטומטית, ביקורת, תלונות, די, יו, זה לא הגיוני, זה לא נורמלי, תחשבו. אז אלה מקומות שאני, כמו שאמרתי לכם לפני כמה ימים, אני חשבתי עם עצמי על המקומות האלה של הרוגע בחיים, אני פתאום תפסתי באיזה שקר אנחנו חיים, ואת זה אני מספר לכם. כן, אני מאז שיניתי מהותית, הרבה דברים, בתור דרך חיים אני מדבר. אז כן, נגיד, המחשבות מהסוג הזה, כבר תקופה ארוכה אני עובד על זה. לא לחשוב את המחשבות השליליות האלה, הן באמת לא מועילות, לא כלום. אבל יש פה עוד דברים נוספים. קחו לדוגמה למשל את המצב הזה של שרירים מחובצים. זה משפיע המון. אצלי זה בוודאי השפיע המון. עכשיו, זה משפיע המון, אתם לא שמים לב כמה זה משפיע על הנפש, על הרוגע. אין מצב שבן אדם, השרירים שלו מחובצים והוא רגוע. זה משהו סותר. יכול להיות שהוא רגוע באופן יחסי. אבל רוגע אמיתי, הרגשה של רוגע אמיתי, תעשו הרפיה, תרגישו. עשיתם פעם הרפיה? הרבה אנשים, אני שואל אותם, הרבה אנשים לא יודעים מה זה הרפיה. תעשו את הדבר הפשוט הבא, ופה אני כבר עובר למה עושים אחרת בחיים. תשימו לב כמה כללים פשוטים. דבר ראשון, מדי פעם הרפיות. לפחות פעם ביום. אני עושה הרפיה, עכשיו הרפאתי שרירים מחובצים, בלי ששמתם לב בכלל. זה נעים. זה נחמד, זה רגוע. אוקיי? הרפיה, כדי להרגיש מה זה הרפיה, אני אתן לכם עכשיו דבר קטן. פשוט תכווצו תעשו אגרוף. אוקיי, אגרוף, שימו את היד לצד הגוף ככה, מונחת, תעשו אגרוף חזק, ובבת אחת, שחררו את האגרוף בבת אחת, ותיתנו לשריר להמשיך להשתחרר, כמו סמרטוט. אוקיי? אם אתם עושים את זה עכשיו, הרגשתם עכשיו מה זה הרפיה. בסדר, יש אנשים שצריך אולי עוד להסביר להם וכאלה. בדרך כלל, כשאנשים עושים את הדבר הזה, הם מבינים מה זה הרפיה, יש אנשים שגם את זה לא צריכים, יודעים מה זה הרפיה. ועכשיו פשוט, חברים, תעשו מדי פעם הרפיה לכל הגוף. לכל הגוף זה אומר, תעשו פשוט כזה דבר, תתחילו להרפות, אני חלק מזה אעשה איתכם, אני לא אעשה הרפיה עד הסוף, למה אני ארדם פה עם המיקרופון, השידור יעצר. אז תתחילו הרפיה, אני לפעמים עושה הרפיה עם אנשים, אם זה גם בהרצאה, אז אתם יודעים שמפסיקים את ההרפיה, אז אני כאילו מסיימים, אז אני אומר, אוקיי, בואו לאט לאט נחזור לחדר, ככה,
ואז לפעמים נגיד אם אנשים חיבו חלק מהאורות, ואז מדליקים את האורות, ואז אתה רואה את האנשים, תמיד יהיה איזה 1-2 שעדיין ישן. אוקיי, אנשים לפעמים נרדמים מזה מרוב הרוגע שזה משרה. אגב, זו טכניקה טובה, להירדם יותר בקלות. זו טכניקה טובה. אל תעשו את זה בשביל להירדם, תעשו את זה בשביל ההרפאיה. תתעוררו מחר בבוקר. אוקיי? זה חשוב, לא לעשות את זה בשביל להירדם, אלא בשביל ההרפאיה. אז להתחיל משרירי הרגליים, מכפות הרגליים, להרפות כפות רגליים. להרפות שרירי שוקיים, מרחיים, בטן תחתונה, שרירי חזה, כתפיים, זרועות, ידיים וצוואר. ממש שימו לב, אני עולה איתכם מלמטה למעלה. שרירי לחיים, יש דבר כזה, תתפלו. שרירי מצח. ובשלב הזה, כשהקפאתם כבר את כל המקומות האלה, לעבור גם למחשבות, להרפות את המחשבות. תנו לעצמכם להתרכז בתחושת הרפיון, תוך כדי, איך שאתם מתחילים. התחלתם מכפות הרגליים, כבר מאותו רגע תתמקדו בתחושת הרפיון בכפות הרגליים. אתם עולים לאט לאט בשרירים, בעד רגע. הרפאתם, שלב הבא, שלב הבא, שלב הבא, שלב הבא. כך תעלו במבנה של הגוף, ותתרכזו כל הזמן בתחושות. אתם יכולים תוך כדי לנשום, נשימות קצת עמוקות, תשחרר לאט, עזבו את הכללים שכתובים איך לעשות את זה וזה, תזרמו עם זה, תעשו עם זה בכיף. הנה, אני עדיין לא שחררתי את כל הנשימה ואני אפילו מדבר, והכל ברגוע. תעשו את הנשימה הזאת, ראיתם פעם איך תינוק נושם? בטן תחתונה עולה יורדת, קחו את האוויר לבטן תחתונה. שחררו את שרירי הבטן התחתונה. קחו את האוויר, תרגישו שהקרס שלכם עולה, לא ידעתם כמה אתם שמנים. קחו אוויר ושחררו אותו לאט לאט. זה תרגיל של הרפאיה, לעשות אותו לפחות פעם ביום. אפשר לעשות אותו גם כמה פעמים ביום, גם תוך כדי שאתם עושים דברים אחרים. אני עכשיו עשיתי כמה פעמים הרפאיה, אני עדיין, לפחות אני מתמקד בשרירי הרגליים. אצלי למשל ספציפית, שרירי הרגליים, אלה השרירים שבדרך כלל מתכווצים יותר. יש אנשים כאלה, יש אנשים כאלה, אבל הרבה אנשים זה ככה, שרירי הרגליים, הם המתכווצים יותר בזמנים של מתח, וזה משחרר הרבה מהמתח ביום. הדבר הנוסף שחשוב לעבוד עליו, שימו לב, מה שהזכרנו, אני מסכם את הדברים ומתמצת את זה לכלים, הופך את זה לכלים. כלי ראשון, הרפאיה. כלי שני, המחשבות השליליות, ריבונו של עולם, שחררו אותם. די, תחשבו אחרת. לא שווה לחשוב מחשבה שלילית. לא שווה פשוט. לא שווה, גם אם זה נכון, זה לא שווה. זה הדבר הנוסף. והדבר הנוסף, אני חושב, הוא אולי הכי קשה, הכי קריטי אבל. תנסו אותו. אל תצליחו אותו במסור, אל תנסו להצליח ב100%. אתם קיים בבוקר? כשאתם קיים בבוקר, לא באותה שנייה שאתם עדיין כזה, אתם יודעים ככה, נתקעים בקיר, מתחילים ככה, אתם יודעים, שטפתם פנים וזה, ואז אתם יודעים כבר, מרגע שהראש כבר מתחיל לחשוב, תשימו לב, אנחנו במתח בתחילת היום, כי רובנו במתח בתחילת היום, כי אנחנו חושבים על הסדר יום, בלי לשים לב, בצורה אוטומטית אנחנו אפילו לא שמים לב, וואו, תחילת יום, טוב, אני צריך היום לעשות, אפילו אנחנו לא זוכרים מה אנחנו צריכים לעשות, אנחנו באיקון הזה, שחררו את האיקון הזה, ובמקום לחשוב על האיקון, תחשבו על איזה יופי, אתם הולכים להתחיל עוד יום, תחשבו, זה נפלא, אפילו אם אתם צריכים לשבת עם הבוס עכשיו, של מה זה לא בא לכם עם השיחה הזאת, אבל א', אתם עושים עוד הרבה דברים חשובים, ב', גם הבוס הוא בן אדם. אתם יכולים גם לחייך אליו, אפילו שהוא לפעמים פה ושם. די, שנו את זה. אז תחשבו כבר מראש, מתחילת היום, אני היום הולך לחוות יום טוב. אני הולך לשים לב לדברים הטובים שאני עושה, וזה הדבר הנוסף, הכלי הנוסף, לשים לב לדברים החשובים שיש לנו בחיים. אבל תתחילו עם זה כבר מתחילת היום לשים לב. אתם, יש לכם מה לעשות בחיים. אתם יהודים, אתם אפילו בלי קשר לנושא הזה של יהודים. יש אנשים שאפשר לאהוב אותם, יש אנשים שאנחנו עושים בשבילם דברים, אנחנו עושים דברים חשובים. אין בן אדם שלא עושה דברים חשובים בחיים. אין דבר כזה בעולם. אפילו, זה מצחיק שאני אומר אפילו מנקה רחובות. הוא עושה דבר נפלא, הוא עושה לאנשים טוב. בכל דבר יש את הדברים הטובים האלה. אז זהו, וואי, אני כל כך אשמח בשבילכם. זה יהיה אושר בשבילי לדעת
שהצלחתם בעקבות הדברים להרגיש אפילו קצת יותר טוב. באמת, באמת שאני אשמח. וזה עוד דבר טוב שמבחינתי אני עושה, אפילו אם לא יצא מזה משהו. אני את שלי עשיתי, כבר אני מרגיש טוב. אז בעזרת השם, שיהיה לכם הרבה רוגע, הרבה שמחה ומבט אמיתי לחיים.